שרון, שלום. מה שלומך? טוב מאוד. תגיד, מה אתה עושה פה בנחשון? אני החלפתי את שמוליק בריכוז ענף המים, ובזה אני מטפל. אתה אחראי גם על הקיבוץ וגם על השדות, או רק בשדות? בשדות אני אחראי על הקרמים, ועוזר לעומר במידה ויש לו תקלות. בכל נושא המחשוב והשקעים. מי זה עומר? עומר זה מרכז ההשקיה של הגדש, של גדש איילון. אז אתה למעשה מנהל ענף המים בנחשון היום. כן. ומה תפקידו של אבנר בכוח? אבנר עובד באינסטלציה, כפוף אליי, כל נושא עבודות ביור ואינסטלציה, וכל הפנים בתים, חוץ בתים, מה שהם תסכים, מה שהתעסק בזה עד היום. אם אין לי מים בבית, או יש פיצוץ בגינה שלי, למי אני פונה? אתה פונה לאבנר, כזה ברמה של הגינה, של הפיצוץ. הוא מטפל בתקלה? הוא מטפל בתקלה, יש תקלות שמשלמים, יש תקלות שלא משלמים, זה תלוי באיזה חלק של הבית התקלה. זאת אומרת, אם זה בחוץ, אז... אם זה בצינור המוביל עד המד מים, לא משלמים, אם זה בצינור מהמד מים לתוך הבית, משלמים. עכשיו, אנחנו רואים שבכרטיסים שלנו כל חודש מופיע שורה שכתוב כמות מים וסכום. איך אתה בעצם יודע את זה? המערכת היא ממוחשבת לחלוטין. אנחנו כל חודש הנהלת חשבונות מוציאים בצורה אוטומטית את הכמויות מים, ובמידה ולחבר יש עירור או כל בעיה, אנחנו עושים בדיקה לשעון. אני בודק כמעט כל יום את כל המערכות. איפה שאני רואה חריגות, אני שולח את אבנר עם המספר שעון ועם השם של הבן אדם, שיבדוק למה יש חריגות. בקרוב מאוד, שנגמור להכניס את האימיילים ואת הטלפונים, המערכת ישלח לכל חבר קיבוץ הודעה אוטומטית. ההודעות גם יהיו במידה ויש משהו חריג? רק חריגים שולחות. במידה ויש, אז הכמות שהחבר או המשפחה צורכת זה 200 ליטר, 300 ליטר, כל יום ופתאום קופץ ל3-4 קוב, אז המערכת שולחת אותה. תגיד, אתה גם קיבוצניק, נכון? אני מקיבוץ נען, כן, קיבוצניק גם. ומה אתה עושה שם? נען, אני לא עושה כלום, אני עשיתי. מה כבר עשית? מה הספקת לעשות? אני הייתי בכל התפקידים, הייתי מרכז משק, הייתי מרכז גידולי שדה, הייתי מנכ"ל נתאם, נען תשתיות והחזקת מים, זו חברה שאני הקמתי, וזהו, כל אחד צריך לדעת מתי לסיים. איך ההתרשמות שלך מקיבוץ נחשון? אנשים מאוד נחמדים, בינתיים אנשים מאוד נחמדים. יותר מנען? זה אני לא עושה השפעות, כל אחד, זה כל קיבוץ זה האופי שלו. פה זה שומר הצעיר, נען זה נור עובד, כל אחד זה אופי וחיים אחרים, סך הכל מאוד נעים בנחשון. אתה מרגיש הבדלים באופי של הקיבוצים? מבחינת ההתייחס... אני לא עושה ניתוח של... לא, לא לרע, אלא כללית. נען זה קיבוץ ענק, נען זה 2,000 נפשות או 1,800 נפשות, ופה מדברים על 300-400, ההבדל הוא ענק, ו... אני לא רוצה להיכנס להשוואות בכלל, זה בכלל תלוי באופי של אנשים, היום הקיבוצים זה כמו אישור קהילתי, זה הולך ומתרחב, וכל אחד דואג לאינטרסים האישיים שלו, זה כך צריך להיות, זה כמו בעיר. אני במקורי מעומת השרון, ואני גדלתי בעיר, אני יודע מה זה. אז איך הגעת לנען? התחתמתי ואשתי מנען הייתה, כן. באיזה גיל נהיית קיבוצניק? כשסיימתי צבא קבע. אזור 28, 30, לא זוכר. בצבא גם התעסקת עם ענייני מים? לא, בצבא הייתי לוחם. זהו. אני חושב שאנשים מאוד אכפתים פה בנחשון. היום עדי פרסמה איזו הודעה שעל כל דליפה קטנה הם מתקשרים. זה רק התרדה, כי זה לא משמעותי. כל המערכות המרכזיות ממוחשבות, ואם יש פריצה או משהו, המחשב יודע לסגור עוד לטפל בזה. ושבמערכות הקטנות, יש כאן הרבה חיות שאוכלות את הצינורות פלסטיק, וכל פעם פותחים מים. גם בתוך הקיבוץ? לא, אני מדבר עכשיו כרגע על השטחים. בשדות?
בתוך השטחים, בקיבוץ הסגור, אני חושב שיש פחות חיות, אבל יש תנים ודורבנים וכל מה שאתה רוצה, והם הגיעו למצב שהם אוכלים את הפלסטיק העבה כבר. אז רוב הראשים עשינו כבר, גידרנו אותם בשביל למנוע את זה. והיום יש פותחים מים, אז בענבים או בשקדים, יש צינורות טפטוף שהם זולגים, והדרך היא קשה, ואז נוצרת שלולית טענה, ואנשים מתקשרים, כל אנחנו יודעים על הכל. אנשים שהולכים בשדה ורואים פרצה, מקום שהמים נוזלים חזק, כדאי שהם ידווחו למישהו. מה זה חזק? חזק זה אינדיבידואלי. חזק זה זרימה, בוא נאמר. רוב הזרימות שהם רואים בשטח זה מצינורות טפטוף או ממחברים שקפצו, כל מיני דברים קטנים. כל פתיחת מים, גם הגדש וגם הקרמים עוברים ומסתכלים אם יש נזילות. רוצים לדווח, לדווח, אבל זה לא מצב שזה קטסטרופלי. אפשר לשלוח אס-אמס אליך או אל אבנר? כן, אפשר לשלוח אליי אס-אמס, אין שום בעיה. זה נראה הרבה מים, זה כלום. כי זה מי קולחין וזה לא מים שפירים, וצריך גם לעמוד בפרופורציות של זה. יש איזה משימות מיוחדות בתקופה הקרובה בשדות מבחינת נושא המים? כן, סיימנו עכשיו, סיימנו התקנה של 3 מערכות חדשות משוכללות עם גידור ובטון, ומי שמסתובב בשדה רואה את זה, זה צבע וצבע סגול. מה זאת אומרת מערכת משוכללת? מערכת סינון חדישה עם כל המשור. של איזה חברה? של חברת עמיאן. בחרנו את חברת עמיאן מכיוון שהם חברה שמובילה בשוק וגם השירות שלהם הוא טוב. ואנחנו שקונים היום מוצר, צריך להסתכל על השירות. אם אין שירות אז המוצר כאילו לא שווה, אז קנית זול ויוצאת הרבה. והמערכות עובדות יפה. החלפנו גם בשטח קווי מים מצינורות פלדה ישנים לצינורות פלסטיק פוליטילן. ועכשיו סיימנו פרויקט די גדול של כל רשות. רשות גדול בשטחי החקלאות. התחום של המאגר הוא גם קשור אליך? התחום של המאגר, מקורות מטפלת אותו, מספק את המים, מספק את יפה. זה אתה מדבר על המאגר בלטרון, אבל יש לנחשון גם שטחים ומאגר ב... המאגר בגזבה כרגע משפצים את המאגר ומקבלים מים בקו עוקף ממאגר אחר. שנה הבאה הוא יחזור לעבודה. זאת אומרת, יש כרגע שיתוף פעולה במסגרת אגודת המים. כן, אגודת המים. עכשיו, המאגר, מי שמטפל בגזזה זה גם, זה לא ממי, אגודת, איך קוראים לאגודה החדשה שלכם? גדש הילום. גדש הילום, והם בדרך כלל מתעסקים. אם יש בעיה של תקשורת או דברים כאלה, ואני יכול לעזור להם, אני עוזר להם. יש איזה תוכניות מיוחדות לשנה הקרובה? עכשיו סיימנו רק את השנה הזאת, עוד לא שילמנו את הכסף. תן לי גמור עם הכספים, נראה מה יישאר. ואני מעריך שאין מנוס מלהתחדש. כמו שמחליפים כלים ומכוניות וטרקטורים, חייבים גם לשפר כל הזמן. כי כל שיפור מוריד בעלויות, מקטין תוצאות המים, ואין מנוס מזה, אבל אני מעריך שהם לקראת סוף השנה ישבו על תוכנית השנה הבאה. המים היום יקרים? מה זה יקר? מים לחקלאות? לחקלאות אני מדבר. חקלאות הם... אנחנו מים שפירים, אנחנו כמעט לא משתמשים, אז באזור 2 שקל. ומים קולחים זה גם שקל ומשהו. יקר זה דבר אינדיבידואלי. אם הוא יכול להחזיר את הגידול, אם הוא לא יכול להחזיר את הגידול, אז אין טעם לגדל. זה מה שצריך להבין בכל נושא המים. אם לוקחים את כל ההוצאות הכלליות של החזקה, מחשבים וכל הדברים מסביב, ורואים שהוא לא מחזיר את הקוב מים, אז צריך למצוא, להיות יותר חכם. תגיד, בתוך המחנה יש תוכניות לשיפורים, לשינויים, להפריד בין הציבורי לפרטי? אני חושב שהציבורי לפרטי מופרד. כן, אבל... יש את ההשקיה, נושא השקיה, יש אנשים שאין להם דשא ולא לא משקיעים להם בכלל, ויש אנשים שיש להם דשא גדול ומשקיעים,
יש מקומות שעשו הפרדות, אם אני לא טועה. אז כל הדשא, כמה שלי ידוע, כל הדשאים שייך לנוי, אני מוציא כל חודש, בסוף החודש, דף רק של הנוי, של חיוב נוי. בתים שאין להם, בתים ישנים, שהדשא נחשב ציבורי, אז הם נהנים מהדשא הציבורי. אבל כל מי שעבר בתים חדשים, לכל אחד יש את החלקה ואת המד מים שלו. בעיקרון לכולם יש מדי מים, גם לבתים הפרטיים. והחלטה של הקיבוץ, מה הוא רוצה שיקלל בדשא הציבורי ומה לא. אם הקיבוץ יקבל החלטה שהשטח הזה של דשא ציבורי צריך להיקלל בתוך הבית, אז הוא ייקלל בבית, זו החלטה של המשק. כרגע הכל מופרד, מה שמופרד. אוקיי, שרון, תודה רבה, היה מעניין מאוד. קח אותך לשדה, תראה גם את המפרטים החדשים. אין בעיה.